קורס שאני מאוד אוהבת ללמד הוא תעמולה והשפעה בעידן הדיגיטלי. עם כל היתרונות שהעידן הזה תומן בחובו, צריך להכיר את הסכנות גם שהוא מזמן ואת האתגרים שהוא מהווה לביטחון הלאומי. בקורס אנחנו נלמד על גלגולה של תופעת התעמולה מעת העתיקה ועד ימינו אנו, נזכור מספר מקרי מבחן מרכזיים, מצד אחד, איך ישראל כמדינה מנסה להשפיע על מגוון קהלי יעד, הקהל מבית, דעת הקהל הבינלאומית ודעת הקהל של היריב, ומן העבר השני, מתאפשר בעדנו לבחון גם איך יריבה של ישראל, חיזבאללה וחמאס למשל, מנסים לעצב את דעתם של אותם קהלי יעד בדיוק. הבחינה הזו מעניינת מכיוון שהכבלים שאליהם כפופה ישראל מבחינת אילוצים מוסריים ואתיים הם לא אותם כבלים שמונחים על ידיהן של ארגוני הטרור. תעמולה גם משמשת ככלי בידיהם של מקבלי ההחלטות לגייס את דעת הקהל לתמיכה במדיניות שאותה הם רוצים להוציא לפועל, בכלל זאת גם החלטות קשות כמו יציאה למלחמה. אבל יש תקווה. ישנם מספר מודלים מוצלחים ברחבי העולם, שגם עליהם אנחנו נעמוד, כמו למשל המודל הפיני, שדוגל בהקניית אוריינות דיגיטלית מגיל צעיר, ככלי לבניית חוסן לאומי דיגיטלי. הגישה הזאת למעשה מטילה את האחריות על הפרט, מתוך הבנה שאם כל אחד ישכלל את היכולת שלו להבחין בין אמת לבין שקר, הדבר יעצים את היכולת של המדינה בהתגוננות מול פייק ניוז. אני חושבת שהקורס הזה הוא קורס חובה, גם בגלל שחשוב להכיר את האתגרים שהעידן הדיגיטלי מהווה לביטחון הלאומי, אבל גם בגלל שחשוב להכיר את הפגיעות של הפרטיות של כל אחד ואחת מאיתנו. ואני אשמח לפגוש אתכם במרכז האקדמי שלהם.